נראה קטן, אבל דבר זעיר כמו זה היה אחד הממצאים הארכיאולוגיים המרגשים ביותר בירושלים. זוהי טביעת חותם, בולה, של אדם בשם גמריהו בן שפן, המוזכר בספר ירמיהו כסופר המלך. הבולה של גמריהו התגלתה לצד עשרות בולות נוספות ממש כאן, ועוררה התרגשות עצומה. 25 שנה לאחר מכן, שם למעלה, נתגלתה טביעת חותם נוספת. כשפענחו אותה החוקרים, הם מצאו להפתעתם שם נוסף המוכר מהמקרא, יהוכל בן שלמיהו. הממצא המיוחד הזה מחזק את ההשערה שלפיה אזור הארמון היה סמוך לכאן, אולי בראש קיר התמך הזה. סופרי המלך, ואולי גם המלכים עצמם, עשויים היו לעבור ממש כאן. על הקיר הזה אולי נשען המלך חזקיהו, ועל הרצפה הזאת אולי צעד הנביא ירמיהו. ואולי את האבן הקטנה הזאת ידע דוד המלך בקלע. כי בעיר דוד, אפילו לקטנה שבאבנים, יש סיפור.